חזרנו עם כמעט 40 שנים על הבמות ו10 אלבומי סולו. בשנים האחרונות אילנה אביטל מחלקת את זמנה בין המוזיקה לבין עולם העסקים, דברי איתי אחרי זה, כחלק מאותו שינוי גדול. עכשיו היא בדרך להוציא ספר חדש, שמבחינתה הוא כמעט הערה, באלף, כן? שהיא מרגישה צורך גדול לשתף בו את כולנו. כיף לנו שאת אצלנו. קודם כל כיף לי להיות כאן. מה זה הערה? למה המרחק הזה? למה המרחק הזה? זה הלב, הלב קרוב. הבנתי. הכל, זה לב. תגידי, אילנה, ראיתי. מה העניין? יש משפחה בפריז? זה היה אקשן בסוף השבוע הזה? קודם כל, המשפחה בריאה. יש לי הרבה משפחה בפריז. אז אני מתארת לעצמי. ברוך השם, הכל בסדר. התקשרתי כבר לאחי שגר ממש לא רחוק משם. התקשרתי אליו ב6 בבוקר, אמרתי לו מה קורה, הכל בסדר, כי נורא נלחצתי. אבל, וגם לא יכולתי להודיע להורים, כי ההורים שלי שומרים שבת, אז הייתי צריכה להגיע אליהם, להסביר להם שיש הכל בסדר ואין מה לדאוג. יופי. אני בעצם קראתי קצת ואני מבין, בואי נקרא לילד בשמו. את חוזרת בתשובה? ממש לא. אז מה? אין סיכוי שיחזירו אותי בתשובה. תקשיב, אני אחזיר אותך בתשובה, תעזבן אותי. את לא יכולה לחזור אותי בתשובה, כי אני הייתי, ואני אדם דתי בחלק מחיי, אני כאילו שומר מסורת וכאלה, אבל בסדר, זה לא בושה. תן לי אילנה את רשות הדיבור, הייתה באמת כתבה... שלום, אני כל כך מעריכה את אלוהים, והשיחות שלי איתו, שאין לך מושג. אני לא צריכה לשים פאה ולשים, אתה יודע, חצאיות עד למטה, כדי שהאמונה שלי תהיה חזקה. האמונה שלי כל כך חזקה באלוהים, שאף אחד לא יכול לערער לי אותה. יפה, אז בעצם מה שאנחנו אומרים זה שהייתה כתבה בסוף שבוע, וככה, כאן הייתה תחושה של התחזקות, אבל את אומרת שאת בעצם... קודם כל, תראי, מה זה התחזקות? אני כבר, מאז היכל התהילה, כשנדרתי שאני לא מופיעה יותר בשבת, אז אני לא מופיעה יותר בשבת, עד היום, שזה 4 שנים בערך, שאני לא מופיעה בשבת. אבל זה מתוך אמונה שאני לא מאמינה שזה מביא חר לעשות כסף בשבת, כי קיבלנו הנחיה מסוימת ממנו, שבשבת צריך לנוח. אז כאילו נחים עד כמה שאפשר, אז אני לא מופיעה בשבת. אבל זה לא עושה אותי דתייה. אני לא דתייה, לא רוצה להיות דתייה. אני מאמינה באמונה שלי כולי. אני, כן, התפילות של שבת, ואני שומרת, כאילו, לא שומרת שבת, אני נוסעת להורים, אבל ההורים שלי והמשפחה שלי מאוד דתית. כך שהאמונה שלי היא חזקה גם ככה. אני גדלתי בבית שהוא דתי. ואני חושבת שאחד הדברים שמאוד מאפיינים אותך, שאת כל הזמן רצה קדימה, עושה דברים מעבר למוזיקה, את באמת פותחת לנו... צוערים חדשים כל פעם. כן, מחוויותייך, ועכשיו החלטת להעלות הכל לספר. כן, אז למה הספר בעצם? בוא אני אגיד לך, אני 15 שנה קודם כל מתעדת את כל מה שקורה לי מהיום שהתגרשתי בפעם השנייה. כי הבנתי שפישלתי שוב. שמה היה שם? מתעדת בכתב? אני ממש עכשיו גם הולכת לספר לך. למה? מה? לא, כאילו, למה זה קריטי? כי יש כל מיני נקודות שבהן אתה מחליט לעשות משהו. למה הפיק הזה קרה. ברגע שהבנתי שאם אני לא אשנה את הדרך, אז אני אחזור על אותה טעות גם פעם שלישית. ואני לא רוצה להתחרות עם אליזבת טיילור שעשתה את זה 8 פעמים. למה לא? למה כן? כאילו, את יודעת, מה רע לי ככה? לא, הבנתי כאילו שזה בעצם, אני חוזרת על אותה טעות, ועל המון טעויות שעשיתי בחיי, שחזרתי על אותן הטעויות, ולא הבנתי למה בעצם אני חוזרת עליהן ושום דבר לא משתנה. לטיפול הלכת? לא. למה? כי אני חושבת שהטיפול הכי טוב זה הטיפול בעצמנו. לא. כן. זה לא נכון, את יודעת את זה. עובדה שעברתי, בואי אני אסביר לך למה. כל המסע הזה של ה-15 שנה שכתבתי את הספר הזה, זה הטיפול הכי אלוהי. לא, זה נהדר. ואני בכוונה אומרת, רגע שנייה, זה נהדר. ואני אגיד לך למה זה הכי אלוהי שיכול להיות. כי אני כל כך היום מחוברת לעצמי שאף פסיכולוג או פסיכיאטר בעולם לא יכול היה לחבר אותי לעצמי כמו שאני התחברתי לעצמי. בואי נדבר עוד 10 שנים ונראה אם באמת היית מחוברת עכשיו כמו שאת... אני בעוד 10 שנים אהיה במקום אחר. מה פתאום? בטח. מה זה מקום אחר? אני בעוד שנה כבר במקום אחר. איזה? אני הולכת לעשות ערבי העצמה, הרצאות של העצמה, ואני הולכת לתת את הכלים שלי לאנשים שזקוקים לקבל את האמונה שעבדה להם בדרך. נשים, גברים? גם נשים וגם גברים. את האמונה... את האמונה העצמית. אני לא מרגיש טוב, אני חייב לצאת רגע. אתה רציני? ביי להתראות. מה, זה בגלל מה שאמרתי? לא. לא. אוקיי, בואי נמשיך אנחנו, הכל בסדר. אוקיי. אז זהו, אז אני יוצאת בהרצאות של העצמה, ששם אני אוכל גם לתת את הספר שלי כהדרכה וכטיפים לחיים. אני באמת מצטערת שנים כאישה חזקה ושלא דופקת חשבון ובלה בלה בלה וכן הלאה, ואני הולכת עם הדרך הזאת, לגמרי. זאת אומרת, כן, אני רוצה לתת לאנשים
כוח לכל אלה שבאמת איבדו את האפשרות להתחבר לעצמם. ומאיפה, זאת אומרת, למה לך יש כלים ולנו לא? מאיפה הם הגיעו? כי קודם כל אני שנים לומדת קואוצ'ינג. שנים אני מתעצמת דרך היוטיוב, שזה פצצה, בנוסף, מורים פרטיים. ואני שנים מלמדת, יש לי בית ספר לפיתוח קול ומשחק, ששם אני גם מלמדת איך לקבל את הביטחון על הבמה, איך לקבל את את יודעת, לא כל אחד נולד עם ביטחון. וכדי לעמוד... זוגיות את מלמדת? רגע, כדי לעמוד, שנייה, נסיים רגע, סליחה מותק. וכדי לעמוד על במה, אתה צריך שיהיה לך וואחד ביטחון. ולא לכולם יש. אז אני נותנת את האפשרות באמת לקבל את הכלים האלה כדי להתחבר. מה זוגיות, מה אמרת? האם את מלמדת גם כל מה שקשור לזוגיות? אני לא מלמדת מה שקשור לזוגיות, אני מלמדת שאסור לקחת את הזוגיות כמובן מאליו. כי כל דבר שלוקחים כמובן מאליו, זה בסופו של דבר הופך להיות מובן מאליו, את יודעת. את נורא נתפסת כבן אדם זוגי. אני מאוד זוגית. נכון? אני הכי זוגית בעולם. ובשנים האחרונות מה קורה? מזוגיות לזוגיות. פשוט לא רוצה להתחתן, זה הכל. אז מה, זה פרשיות קצרות כאלה? ממש לא. לא, אני בחורה של זוגיות, אני לא... היום ברגע זה את בזוגיות? עכשיו לא, כבר שנה לא. וטוב לי, וסבבה לי, וכאילו, לא, אין לי זמן. אין לי זמן להקדיש עכשיו די, נו, מה אין לך זמן? הרי את מתה לזוגיות. אני מתה לזוגיות, אני מתה לזוגיות, מאוד רוצה זוגיות, אבל אין לי זמן להקדיש לזה. ונכון שזה סדרי עדיפויות וכן הלאה. אבל כשאין לך זמן להקדיש למשהו שהוא מאוד חשוב, ואני שוב לא מפחיתה בערכם של סדרי עדיפויות שלי. כן. אז אני לא, אם אני לא טוטלית, אז אני לא טוטלית, אני לא רוצה להיות שם. טוב. מופע שונסונים יש לך. נכון. שאת עושה את זה הכי טוב בעולם, לדעתי. איזה כיף, תודה. מה ברפרטואר? מז'אק ברל, שרל אזנבור, אדית פיאף, האהוב שלי, מייק ברנט, כל השנסונרים הגדולים שבאמת השאירו חותם מאוד משמעותי בחיים. כן. אז אני רק אגלה לקהל שלנו בבית, שאנחנו תכננו לשיר משהו אחר, רצינו לשיר את לוויון רוז. את לוויון רוז, אבל לאור המצב, מה שקרה. אבל כן, זה ככה הרגיש לנו, נכון, גם לך וגם לנו, הרגיש ככה פחות מתאים. אז בכל זאת, מה תשאירי לנו? נמקי טפה של ז'אק ברל. נמקי טפה, אני מתה על השיר הזה. עכשיו? וכן, זה הולך לקרות עכשיו. ואת תשאירי לנו את נמקי טפה של ז'אק ברל, ברגע זה ממש. Tu es prête? Je suis prête. Ne me quitte pas, il faut oublier, tout peut s'oublier, qui s'enfuit déjà. Oublier le temps des malentendus et du temps perdu, à savoir comment oublier ces heures qui tuaient parfois à coups de pourquoi au cœur du bonheur. Mais ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Moi, je t'offrirai des perles de pluie venues de pays où il ne pleut pas. Je creuserai la terre jusqu'après ma mort pour couvrir ton corps d'or et de lumière. Je ferai un domaine où l'amour sera roi, où l'amour sera roi, où tu seras reine. Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Je t'inventerai des mots insensés que tu comprendras. Je te parlerai de ces amants-là qui ont vu deux fois leur cœur s'embraser. Je te raconterai l'histoire de ce roi mort, de n'avoir pas pu te rencontrer. Mais ne me quitte pas,
vu souvent rejaillir le feu de l'ancien volcan qu'on croyait trop vieux. Il est, paraît-il, des terres brûlées, donnant plus de blé qu'un meilleur avril. Quand vient le soir, ou bien ciel flamboie, le rouge et le noir ne s'épousent-ils pas? Ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte pas. Ne me quitte pas, je ne vais plus parler, je ne vais plus pleurer, je me cacherai là, à te regarder danser et sourire, et à t'écouter chanter et rire. Laisse-moi devenir l'ombre de ton ombre, l'ombre de ta main, l'ombre de ton chien. Mais ne me quitte pas, ne me quitte pas, ne me quitte